כתוב בחז"ל, ממכת דם העשירו אבותינו במצרים. איך העשירו? המצרי צריך לשתות, אבל הכל דם. היהודי לוקח, שותה מים. בא הגוי ואומר לו, חוטף לו מהיד, הרי הוא הבוס שלו, הוא הבעלים. לוקח לו את הכוס מים, רק עבר ליד, הופך להיות דם. אמר לו, טוב, זה גועל נפש, קח את זה אתה. היהודי לוקח, הופך למים. היו גויים מצרים שניסו להתחכם. אמרו, מה הבעיה? נשים שתי קשיות. מה שהוא ישתה, גם אני שותה. זה שותה מים, זה שותה דם. מאותו כוס. לא הייתה להם ברירה עד שהיו צריכים לשלם בכסף ולקנות את המים מהיהודים. ממכת דם העשירו אבותינו במצרים. זה גם אדם צריך לקחת לעצמו אמונה וביטחון. לפעמים יש קשיים, יש התמודדויות, יש ניסיונות בחיים. ואדם מרגיש איך יהיה פרנסה, מאיפה יבוא הכסף. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, גם ממים אפשר לעשות כסף. מי חשב על זה שמצרים שיש בה את היאור, יאור כולו מלא מים. שם תוכל להתעשר ממים, אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה, המים הופכים לדם ואתה יכול להתעשר ממים.